יש לאין. מה זאת אומרת הוא להבדיל בין יש לאין? שהוא יגיד, זה ערוץ 22, פה יש חדשות, ערוץ 22 זה חדשות, חדשות שיהיה, זה ערוץ זה וזה, שם יש משהו אחר, הוא יגיד, פה יש, פה אין, אבל בחוויה שלו, ובהבנה שלו, הוא לא יבדיל בין יש, להפך שלו, לאין. הוא לא יגיד, פה יש, פה אין. מבחינתו, שאתה יכול להגיד שבשניהם יש את אותו דבר. אתן לך דוגמה משנה המחשה. אני לדוגמה, אם הייתי מדבר איתך על כל נושא אחר, מצד אחד אנחנו יכולים לדבר על נושא אחר. מצד שני בפועל, אני מדבר איתך על אותו נושא. מבינה? אז מצד אחד אני יכול להגיד, יש הבדל, נכון? הנה, בוא נעבור נושא. נמאס לי לדבר על נושא הזה, בוא נעבור נושא. אבל אתה לא מדבר על נושא, אתה מדבר על אותו נושא. זה לא השתנה, אתה עדיין חושב אותו דבר, לא השתנה שום דבר. אז פה, שני היבטים של אותו דבר. אנחנו תמיד מדברים על אותו דבר, אנחנו אף פעם לא מדברים על אותו דבר. זה שונה. זה נקרא שאין הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. עכשיו, בוא נדבר, עכשיו, זה הולך עד לקצה האחרון. בוא ניקח, את הבנת? קשה לי פה עם הצורה. אני רוצה לקחת את זה לקצה האחרון. בסדר? נחדד את זה. ללכת לקצה. תסתכלו. בן אדם רואה את השמש זורחת הבוקר. עכשיו הוא הולך ביער, לא ביער, הוא הולך בזה, בשמש, והשמש קופחת לו על הראש. והוא רואה שמש שמכה בו, הוא מקבל עכשיו מכת שמש. עכשיו, מה הוא עושה? הוא כועס על השמש. למה השמש? עכשיו, בן אדם חושב בהיגיון, מי גורם עכשיו לשמש לשלוח על הקרני שמש ולראש שלי לכאוב? המציאות. נכון? המציאות גורמת. נכון. זאת אומרת, מה הוא חווה? הוא חווה, אני העבד, ניצב מנגד, יש שיר כזה, נכון? ואתה אלוהים, מאור עיניי. יש שיר. אני העבד ניצב מנגד, ואתה אלוהים, מאור עיניי. חפשו את השיר. חפשו, יש שיר. אני העבד ניצב מנגד. על פי יש שיר, חפשו. אני... יפה. וזה מקביל למשה רבנו, שאמר, אני פה, ארץ ישראל זה שם, ולא תבוא לשם. ככה על הקטע. אם היה לו שכל, אומר לי, גם מה זה משנה ארץ ישראל? פה זה טוב. לא, אבל כל המלכות שלו נבעה מזה שהוא הוביל את בני ישראל לארץ ישראל. הוא כל כך היה חזק בקונספט שצריך להגיע לארץ ישראל, שהוא שכח שלא צריך להגיע לשם, הרב הלד במדבר. לכן הוא סבל כל כך. משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ, אבל הוא לא צריך להיכנס לארץ, מה רע להיות בלד במדבר? אבל בגלל שהוא כל כך, זה היה עונש, למה הוא לא זכה להיכנס לארץ? כי הוא כל כך חשב שצריך להיכנס לארץ, בגלל זה הוא סבל, יש לו נכנס לארץ. עכשיו, מה זה אומר? דיברת אותי פה בדוגמה הזאת. לא משנה. לא, זה מאוד... נסביר. משה רבנו... מדבר זה מדבר? לא, בפשיטות. משה רבנו היה במדבר. מדבר זה מדבר? מדבר, כן. יש תחושה של מדבר, אחרי זה לא שווה מדבר. לכן זה? זה לא עקבל. משה רבנו חווה סבל מכך שהוא לא נכנס לארץ. אין ספק. בגלל שהוא חשב שצריך להיכנס לארץ. לא, ואני גם מסכימה עם שאתך לגביו. אז מה שאל? מה זה? לא, אז אני רוצה לחזור למצב מנגד. לא אכפת לי במדבר. לא רוצה למדבר, למצב מנגד. עם השמש שקופחת עליך, אוקיי? עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, למה השמש נופלת לי על הראש? כי אלוהים, המציאות, רוצה שעכשיו יהיה לי שמש על הראש. אני לא שולט, והמציאות שולטת. מה בעצם עשית? עשית הפרדה. אמרת, אני... יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. אני אפשרי המציאות. אני יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. המציאות חייבת להיות קיימת, והיא, ולי אין כוח לשלוט בשמש, ולמציאות יש כוח לשלוט בשמש, והיא עושה המציאות שהיא מחויבת המציאות, שהיא הסיבה הראשונה, שהיא תמיד קיימת, שהיא יש לה את כל הכוחות, שהיא יש לה את כל היכולות. היא רוצה, ואני מצד השני, אין לי את כל הכוחות, אין לי את כל היכולות, אני מצומצם, אני ארעי, אני יכול למות, אני תלוי בחסדים שלה, היא מחיה אותי, והיא עכשיו עושה שתהיה עליי שמש. אז אתה חווה סבל. ומה אתה רוצה? להתחבר למציאות. זה בעיקר מה שאתה רוצה, אתה אומר, הלוואי שאני אהיה היא, נניח. אם אתה אי, אתה לא מרוצה, אתה רוצה להיות פה, וכו' וכו'. עכשיו, מה אני טוען? עכשיו אני אומר לך, עכשיו בוא נלך לרמה המוחשית של להיות אלוהים. אבל אני אומר לבן אדם, תקשיב, אתה רואה את השמש שזורחת עכשיו? זה אתה עושה, שהיא תזרח. אתה אומר, מה זאת אומרת, זה אני עושה?
אבל אני לא נמצא שם. אני לא מפעיל את השמש. למה אתה אומר שאני מפעיל את השמש? זה לא אני מפעיל אותה. עכשיו, אז אני אומר, מי מפעיל אותה? אתה אומר, המציאות. אני אומר, לא, אולי אתה מפעיל אותה. אתה אומר, למה זאת אומרת, אולי אני מפעיל אותה? אבל אני פה, השמש שם. אני אפילו לא, אני לא יכול לגוע בה, לא יכול ללכת אומר שאני מפעיל אותה. מה, אני מבעיר אותה עכשיו? אני מדליק את השמש? מדליק את הבוילר. אתה עכשיו, לא, אתה עכשיו זורק את הפחמים פנימה. אני אומר לך, כשהשמש קופחת לך על הראש, אני אומר לך, אתה עכשיו מהווה את השמש. זאת אומרת, אני מהווה את השמש. איפה אני מהווה את השמש? אני חושב שאני נפרד מהשמש. איך אתה אומר שאני מהווה את השמש אם אני חושב שאני נפרד ממנה? זאת אומרת, זה צורה, אני הטיפה, הוא הקריש, הוא נושך אותי. איך אתה אומר שאני הים, לדוגמה? אני אומר לך, אבל זה עוד יותר מורכב, כי מה שדימוי עכשיו לא כל כך היה נכון, לא אתה הים. כאילו, אני אומר לך, אתה שנפרד מהשמש, תסתכל, זה אתה, זאת השמש. מה אמיר? כשאני אומר זה אתה, זאת השמש, אני בעצם אומר, אתה בנפרדות ויש הוויה אחרת. להגיד זה אתה, זאת השמש, זה בעצם לומר, יש לנו נפרדות ויש לפני כן הוויה. זה בעצם האמירה. ועכשיו, ברגע שאמרת זה אני, זאת השמש, בעצם אמרת, אני לא ההוויה. ברגע שאמרת, אני לא אני, בעצם אמרת, אני לא האלוהים, אני לא ההוויה. עכשיו, אז אני אומר לך, אתה יודע מי עכשיו גורם השמש לבאור ומהווה את הקרני שמש שמגיעות, מהווה את הכאב? אתה. אתה עכשיו מהווה את השמש, מהווה את הקרניים, מהווה את הכל. עכשיו, מה זאת אומרת אני? אם אתה אומר אני, אז יש לא אני. אם זה אני, זה השמש, אז איך אתה אומר שאני מהווה את השמש? כי מהווה פירושו לפני האני. איך אתה אומר שאני אלוהים? הרי כל הרעיון של אלוהים זה שזה לפני האני והלא אני. אז איך אתה אומר שאני, כשאתה אומר אני אלוהים, זה בעצם אני, לא אני. אז אם יש אני ולא אני, אז אני לא הראשון. אז אם אני לא ראשון, אז איך אתה אומר שאני אלוהים? כי אתה חושב שאתה אומר אני. ולכן אתה לא מסוגל להבין שאתה אלוהים. כי אני חושב על אני. רגע, אבל אני לא יכול להיות אלוהים. סבבה. אז אני גם אני וגם אני. לא, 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 לא. זאת אומרת, אין בעיה, אני מוכן לקבל את זה שגם הוא אני. אתה אומר כזה דבר, אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שגם ההוויה זה אני. מוכן לקבל את זה שיש עוד אני, שגם ההוויה זה אני, ואני זה גם אלוהים, ואני עושה את זה. מוכן לקבל. אבל למה אתה אומר שזה אני המצומצם? אני אומר לך, לא. ואז אתה מתחיל, תראה. אני אומר, אני אומר לך, אני אומר לך, אתה יודע, השם מזור אחת, אתה ההוויה שעושה את זה. ואז אתה אומר, אה, מה באמת? כן, מה, אני אלוהים? יפה, הבנת. ואז אתה אומר, רגע, אז למה אני לא חווה שאני... אתה שואל רגע, אז למה אני לא חווה שאני ההוויה? מה? אתה שואל, למה אני לא חווה שאני ההוויה? זאת אומרת, אם באמת האני שלי הוא גם שם, אז למה אני חווה שאני שלי רק פה? למה אני לא חווה את השם? ולמה לפעמים אני חווה שאני שם? לפעמים אני חווה קצת שם? למה? למה אני חווה שאני השמש? ואני עונה לך את האמת. אתה רוצה את האמת שתחסה לך את השאלות? זה לא למה אתה לא חובש את השמש, למה אתה לא חובש את ההוויה של השמש. ההוויה, לא השמש. למה אני לא חובש גם שאני... אתה אמור להיות הראשון פירושו לחובות שאתה ההוויה. Okay. אתה שואל למה אני לא חובש שאני אלוהים. אם היית חובש את האלוהים, מה היית חובש את השמש? היית חובש את האלוהים לפני השמש. בן אדם שואל למה אני לא חובש שאני אלוהים. אין בעיה, אתה אומר שאלוהים זה אני, מקבל. אבל למה אני לא חובש שאני אלוהים? אתה רוצה את האמת? כי אין אלוהים. אתה מצומצם זה אלוהים. אתה ההוויה של השמש. אתה שנפרד מהשמש, אתה ההוויה של השמש. אתה אומר מה זאת אומרת, אבל אם אני נפרד מהשמש, אז אתה אומר שאני ההוויה של השמש. עכשיו, מה מהות חוסר ההבנה כאן? זאת אומרת, זה דבר, אני זה צורה של הוויה. אני... זה צורה של מהות. אני זאת צורה של הוויה. השמש היא צורה של הוויה. שברגע שאמר, אז יש לנו הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. אתה אומר, יש אני, שזה המצומצם, יש את ההוויה שזה אלוהים. ואני מוכן לקבל את זה שזה גם צורה וגם מהות. אין לי בעיה שתגיד שאני זה המהות של המציאות. מוכן לקבל. בסדר, אתה אומר, אבל למה לא זוכר את זה? שאלות, או איך מזה נוצר זה, ולמה זה נוצר ככה, ולמה זה סיפורים מיניים. אני אומר לך, אתה רוצה את האמת?
אתה מבולבל, ולכן אתה חושב שיש הבדל בין הצורה לבין המהות שלה. אתה חושב שיש הבדל בין ההוויה של השמש לבין, אתה אומר, ההוויה של השמש זה דבר אחד, כאילו יש אותי ואת השמש, אתה אומר, ההוויה שלנו, האחדות זה דבר אחד, וההבדל ביני לבין השמש הוא נפרד. כי אתה מפריד במוח שלך בין תפיסה שאומרת, זה אני, זה השמש, זה אחד, זה שתיים, לבין תפיסה שאומרת, זה אחד. או אין הבדל ביני לבין שמש. ואני אומר לך, לא. אין הבדל בין לומר, זה אני, זה שמש, לבין לומר, זה אחד. ואז זה אומר שזה אתה, זה השמש, אבל אתה ההוויה של השמש, והשמש היא ההוויה שלך, ומה שאתה רוצה, ההוויה של מה שאתה רוצה. כל הצורות הם ההוויה, אבל זה לא יכול להיות, כי אם אתה צורה, אתה לא הוויה. לא, אין הבדל, למרות שאתה אומר, הנה, אבל הנה, זה צורה. זה שמש, זה בן אדם, זה שונה. זה צורה אחת, זה צורה אחרת. לא יכול להיות שהצורה הזאת היא ההוויה של הצורה הזאת. היא במקום אחר, בזמן אחר, היא צורה אחרת. לא יכול להיות שהצורה הזאת מהווה את הצורה הזאת. אני מוכן לקבל שיש הוויה אחרת שמהווה, אבל לא מוכן לקבל את זה, שזה הצורה הזאת היא ההוויה של הצורה הזאת. איך צורה יכולה להיות הוויה? הבאתי את התכנון של עצמי. זה! זאת התשובה. אם אתה תצליח בשכל שלך להבין שהצורה הסופית היא אחת מוחלט עם הראשון בשרשרת, שהצורה הסופית היא עצמה המהות, אז נגמר לך השאלות. אז תם ונשלם, סדר פסח. אתם, זה הסוף, זה הסוף. זה לא שאתה אומר, אני ההוויה ולא הצורה. זה לא שאתה אומר, אני הצורה ולא ההוויה. מה כל אחד ואחד אומר? אני זה אני, והמציאות זה המציאות. עכשיו יש בן אדם שאומר, אני זה אלוהים ואלה העבדים, דוגמה, אלה הצורות שלי. אבל יש אחד, אבל עדיין יש לך שאלות, למה ככה, למה ככה, למה ככה? אבל יש הבנה שאומרת, אין הבדל בין ההוויה לבין הצורה. כי כולם, בשלב כלשהו, מוכנים לקבל את זה שיש מהות למציאות. כולם איכשהו, ויש מהות אחת. ובשורש זה לא משנה. תמיד מסתגעים ובשורש זה לא משנה. ואם נלך עד הסוף זה לא משנה. תמיד אומרים כן, וזה גם לא משנה. אבל כרגע זה גם משנה. תמיד יש את ההפרדה בין המשנה ללא משנה. גם לא. כי אתה לא יכול בשכל להגיד, תקשיב, אין הבדל בין משנה ללא משנה. אתה לא יכול להגיד, תקשיב, אין הבדל בין המהות לצורה. מה זאת אומרת? אתה מוכן להגיד, אני מוכן לקבל שהעולם שלנו הוא אפשרי המציאות ולפני כן לא היה כלום. אתה מוכן להגיד, זה עשוי מכלום. ואתה לא מוכן להגיד, זה עצמו לא, ואתה גם מוכן להגיד זה יד, תראה, בן אדם יכול להגיד זה יד, הוא יכול להגיד זה כלום, הוא יכול להגיד זה עשוי מכלום. אבל הוא לא מסוגל להבין שזה יד ממשית וזה כלום. זה, לא, לא בזמנית אפילו, זה אותו דבר. זה רק כלום ורק יד. זה לא כלום, זה יד. אתה יודע מה ההפך של כלום? יד, הנה, יד. זה לא כלום, זה ההפך של כלום. לא, אבל זה גם רק כלום. זה גם רק יד ולא כלום, וזה גם רק כלום ולא יד. זה גם רק מהות, וזה גם רק צורה. מרוב שזה פשוט, מה שאתה אומר, אני לא מצליח אפילו להבין את זה. עכשיו, למה קשה להבין את זה? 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 כי אין מה להבין פה. אין מה להבין פה. זה כלומר לך, תפסיק לנסות להבין. תפסיק. מה זה להבין? רגע, מה הוא אומר? זה צורה או הוויה? זה צורה או הוויה? תפסיק להבין צורה או הוויה. תפסיק חדל צורה הוויה. חדל, אני אלוהים או אני בן אדם? אני אלוהים? תפסיק. אין הבדל בין אלוהים ובין אדם. מה זאת אומרת? זה עוד יותר גרוע. כי אין מה להבין בזה. זה הכי פשוט. אתה לא צריך יותר להבין. את מבינה מה זה נקרא אין שכל? זה נקרא אין שכל. זה נקרא אין שכל. זה כאילו נראה כל כך מורכב, כל כך קשה, אבל בסוף אתה מגיע שאין פה מה להבין. אין יותר מה, אני כאילו מלך קטנת. זה יכול להגיד רק מי שהבין. נכון. הנה פעם ההתחקריות. זה לא התחקמות, אני רואה. אפשר לעזור, נגעת איזה משהו. ברגע שאני אומר דבר שאין בו הפרדה, ואת אומרת זה אפשר רק אם, אז עוד פעם את משבשת. אפשר לראות את המצומצמת שלי. שנייה, נגיד רע לך, עכשיו השמש זורחת לך על הראש, אני אומר לך,
למה אתה סובל? כי אתה מבין, זה אני, זאת השמש, היא נפרדת ממני, אני לא גורם לזה לקרות, ואז אתה סובל. אני אומר לך, תפסיק להבין. תפסיק להבין שאתה לא השמש. תפסיק להבין ש... אני השמש עכשיו. הנה, נפתר לך בעיה. אם את בחוויה הזאת, נפתר לך בעיה. אבל את אומרת, את אומרת, אבל תוכיח לי, אני לא מסוגלת. אני לא מסוגלת להיות בעין שכל הזה. לא, לא. לא מסוגלת להכניס למוח שלי. אני אומר לך המילה, אני... מסתדרת. אני רוצה שתגידי, אני... איך לא מבין? כן, כן. שנייה, מסתדר בנשימה אחת עם... המילה, כל מילה אחרת. זה מה שאמרתי, לא? אמרתי, בלי שאתה אומר, זה אני, אז זה לא אני. זה אתה אומר שאני האחד. נכון. במקביל, זה בדיוק מה שאמרתי, נכון. אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שיש מהות שעושה את הכל, ואני מוכן שתגיד שזה קרוב משפחה שלנו שעושה, שזה אבא שלי, ואבא שאני זה שחולם את החלום, הוא אבא שלי, והוא עושה. זה אני לפני שנרדמתי, זה אני לפני שהשתגעתי, זה אני לפני ששכחתי, מה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה. אבל זה לא אני, אוקיי? אני אומר, לא, אין הבדל בין המלך לעבד. זה אחד, זה רק נראה לך שיש הבדל, אבל זה לא הגיוני. זה כאילו כמו להגיד לך, תבינו, כי אני מדבר על דבר שהוא יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן, ואני אומר לך, זה אתה. אלא זה אני. אני מצומצם. עכשיו, לא, לא, לא שאני אומר לך שאת יותר גדולה מכל המקום והזמן. אני לא אומר את זה. כי אני לא אומר לך את רק אלוהים. אני אומר לך, אין הבדל, אני אומר לך, אין הבדל בין מה שגדול מכל המקום והזמן. אין הבדל בין ההוויה של המציאות לבין השולחן. יש שולחן, הוא ישות מצומצמת. אני אומר לך, תנסי להבין שאין הבדל בין שולחן ישות מצומצמת לבין דבר שהוא גדול מכל המקום ומכל הזמן. כאילו, תדמייני דבר שהוא גדול יותר מכל המקום ומכל הזמן. דהיינו, במילים אחרות, תדמייני כלום. כי יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן, זה בעצם כלום. זה יותר גדול מהמקום ומהזמן. זה כלום. זה הכל סלש כלום. ואיך אתה רואה את השולחן הזה, שהוא בתוך מקום וזמן, שהוא צורה של הוויה. עכשיו, תבין שאין הבדל בינו לבין המהות שלו. לא שיש לו מהות. שאין הבדל בינו לבין המהות. אין כלום, אז למה עושים? במה את נאחזת עכשיו? באין כלום. אני אומר לך, לא, זה שולחן. זה שולחן. אבל אין הבדל בין שולחן לבין כלום. אני לא אומר שזה כלום. אומר, זה שולחן. אבל אני רואה דברים שונים? ברור. אבל אין אצלך משמעות לשונים. מה זאת אומרת רואה דברים שונים? זה שולחן, זה לא שולחן. זה אני, זה לא אני. אה, זו השאלה שלה, אני חושבת שאלה זהירה. אבל אין הבדל. אבל אין הבדל, אין הבדל. עכשיו, זה הדבר הכי חכם סלש משוגע ששמעת על פעם. והוא התשובה לכל השאלה. זה הדיל, מי שבין את זה? אתה יכול לחזור על זה? אין לו אותו שאלה. כזה בסיכום כזה? נחזור, נסביר עוד פעם. אם תבינו את זה, מה נתת כל? ואז אתה תוכל להחליף אותי. ואז השמש, שניצבת למעלה, מסתכלת על האדם, ואומרת, ומבינה שהיא זה הוא? לא אכפת לך מה שמש עכשיו, מה נדבר עלייך? תקלי עוד פעם. הכל מהעיניים של עירה. מה נדבר עלייך? יש שני רבדים במציאות, שני רבדים. הבן אדם שקם הבוקר, הוא מבחינתו ברובד הראשון נמצא בזה שיש נפרדות. זה אני, זה לא אני, בזה נגמר הדיון. זה הבסיס. אז אתה מתבונן פנימה, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. כל מיני רמות שונות של נפרדות. אז הוא מתבונן פנימה, הוא מגלה שיש דבר כזה אחדות. יש זה אני רוצה וזה אני לא רוצה, ויש העיקר להרגיש טוב. זה כאילו אחדות ביחס לנפרדות. יש זה אני וזה לא אני, ויש את המהות שהיא אחת. אתה אומר, אין בעיה, יש מהות שהיא אחת. אוקיי. ככה זה מתחיל. השלב הראשון זה אתה מכיר בכך שיש אחדות. אתה מכיר בכך שיש כוח שמניע את הכל. אוקיי? אתה מניע בכך שיש סיבה ראשונה. אתה מכיר בכך שיש מקיף את הכל. אתה מכיר בכך שיש הוויה. אתה מכיר בכך שיש מציאות. אתה מכיר בכך שיש מחויב המשהו. אתה מכיר בכך שיש אלוהים. הכרת בכך. זה השלב הבסיסי הראשון. קודם כל, היית רק בנפרדות. מה זה רק נפרדות? הוא אחראי לחלק מהדברים, הוא אחראי לחלק מהדברים, הוא אחראי. עכשיו הבנת שיש אחדות, שיש אחד שהוא אחראי להכל וכו' וכו', ואתה רק צורה של האחד. ואחר כך יש את השלב השני, שאתה מבין, אז אני זה הראשון, נכון? אתה אומר, אני אלוהים, הנה להיות אלוהים, זה נקרא להיות אלוהים, אני הראשון, אני האחדות. אוקיי, זה עדיין שלב למתקדמים, אבל זה לא נגמר.
ואז אחרי שאתה אומר, אני האחדות, אני המניע של הכל, או גם המניע של הכל, יכולים לחיות אומר, רגע, אבל למה אני ככה? למה אני ככה? למה אני ככה? כדאי יש שאלות, כדאי יש עולם. ולמה אני בורא את העולם? ולמה אני מזריח את השמש? ולמה אתם את הלם הזה? ובמאמר מוסגר אני אגיד לכם משהו יפה. אחר כך נגיד, אם נזכור, נגיד לא נזכור. אבל זה עדיין במקום שאתה לא באחדות. תקשיב רגע. אם היית במקום של אחדות, לא היית שואל. לא, אתה אומר, מה זאת אומרת? אני באחדות, אני חווה שאני אחדות. אתה אומר, אני חווה שאני אחדות. אני האחדות ואני עושה את הכל. אם אתה חווה שאתה אחדות, אז אתה לא באחדות? כי אתה עדיין חווה שאתה עושה משהו. אתה נפרד ממשהו. כי אתה עדיין חווה שיש משהו שוב. ונניח, אתה אומר, לא, אני מהווה אותו. אני מהווה את הכל. זה יפה. אבל זה עוד לא סוף הסיפור. בהתקדמות, שאתה למתקדמים של המתקדמים, כאילו, זה עכשיו עברת לבוד של אלוהים, עכשיו יש לך בוד כאלוהים. זה לא משהו רציני. ועם השכל? כן, גם אלוהים השכל, לא תמיד. סתם, עכשיו. אז אתה מתקדם, מתקדם, אז אתה מבין בסוף שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר. מה זאת אומרת? זאת ההוויה של המציאות, זאת האחדות, אלה הצורות של הנפרדות. מה זה צורות של נפרדות? כיסא, רצון, שמש, זמן, מקום, כל דבר הוא צורה של אחדות. ומה זה אחדות? אחדות פירושו, הכוח שמניע, ההוויה, הסיבה הראשונה, הדבר שתמיד קיים וכו' וכו'. סליחה, צורה של אחדות או נפרדות בשלב הזה? יש. מה זה אחדות? מה זה נפרדות? נפרדות זה כל מה שישנו, במילים פשוטות, כל מה שישנו, כל מה שישנו, רצון, מחשבה, רגש, תחושה, דומם, צומח, כל הצורות, זה נקרא? נפרדות, זמן, מקום, גם הזמן הוא נפרדות, גם הרבה נפרדות, ויש אחדות. מה זה אחדות? אחדות זה המהות של הכל. ההוויה של הכל, כוח שמניע את הכל, הראשון, זה שתמיד קיים. תבינו למה זה שתמיד קיים, אתה מבין את זה. אתה מבין שיש אחדות ויש נפרדות, יש משהו שמניע את הכל, ואתה צריך, ובמקרה זה גם אתה וכו' וכו'. אבל אחר כך אתה מבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. מה זאת אומרת אין הבדל בין אחדות לנפרדות? זאת אומרת שזה לא יש אחדות, עכשיו כאילו כי עד כאן זה עוד איכשהו הגיוני, למרות שגם כאן אתה לא כל כך מסתדר. איך מאחדות נהיה נפרדות, איך מכלום נהיה משהו, ואיך מאותו כלום נהיו 30 צורות שונות, איך מאותו כלום נהיו אינסוף צורות שונות. אם זה חומר אחד, אם זה כלום אחד, אז איך מכלום אחד נהיו אינסוף דברים שונים, איך נהיה? השאלה הזאת היא זו שמובילה אותך להבנה. השאלה הזאת של איך מאחדות נהיה נפרדות, שכמובן שגם עליה יש פרק בספר לא תלויים, ושם מוסבר המהות של השאלה. כי גם הרבה אנשים שואלים איך, ואומרים, הנה אלוהים כל יכול עשה. לא, לא, אבל יש פה משהו, יש פה בעיה מסוימת. שבאחדות שאתה מדבר... רגע, שאני רק אסיים במשפט. נכון, נכון, נכון. חכה, היא גם חכה. אבל בספר יש הסבר... מה המהות של השאלה איך מיש, איך מאין נהיה יש, ולמה לא יכול להיות? לא רק איך נהיה, יש שם הוכחה שלא יכול להיות. לא יכול להיות יש מאין? לא יכול להיות. איך זה יכול להיות שם מהמהות? לא יכול להיות שם מאין. אבל לא יכול להיות. לא יכול להיות שם יש מאין. אבל לא יכול להיות. אבל יש הוכחה. אבל יש הסבר שלא יכול להיות. מוכיח לך שלא יכול להיות. שאין אפשרות שהיא. אין אפשרות. לא יכול להיות בשום פעמים. כן. אז זה משווה. הדבר הזה מוביל אותך. כאילו זה לא סתם השאלה ששואלים, איך נוצר יש מאין? הנה נוצר, הנה כלום, הנה זה. זה מעבר לזה, יש עומק בשאלה הזאת, שכשאתה צולל לתוך השאלה הזאת, זה נקרא להיכנס לתוך החלל הפנוי, לשאלות של החלל הפנוי. זה החלל הפנוי המפורסם של רבי נחמן. תחקור איך מיש נהיה, איך מאין נהיה יש. החלל הפנוי של רבי נחמן דיבר בדיוק על זה, את זה תחקור. עכשיו תנסה להבין איך מה... איך ממך כהוויה, איך נהיה נפרדות שלך. אנחנו יכולים ללביש את זה בכל חווי לבושים. בסדר, חכה עכשיו. ואם אתה מתעמק בזה, אז אתה מגיע לעולם הבא. ולא סתם לעולם הבא, אתה מגיע למקום של הטובים בעולם הבא, כי יש את המחלקות. המחלקות הטובים. מה רבי נחמן אומר, מה השכר שתקבל בעולם הבא? שתבין את סוד החלל הפנורי, שתבין שזה כמו... החגב דלבושה מיניהו בה, יש בעל חיים. זה בסמך דל גומר, נכון? יש בעל חיים, יש בעל חיים, שהגוף שלו והאור שלו זה אותו אחד. אין לו גוף ואור. זה החיה?
שם זה כתוב על חגב, אני לא יודע אם זה נכון או לא. אין לזה משמעות באמת אם זה חגב או לא. בקונספט, יש כל בן אדם, יש, זה הגוף, זה האור של הגוף. זה כאילו, זה החיצוני, זה הפנימי. אבל יש בעל חיים מסוים, שבו אין לו אור. הזה הוא הולך בלי אור? לא, הגוף שלו והאור שלו זה אותו אחד. זה גם האור שלו, אתה יכול להגיד זה האור שלו, אתה יכול להגיד זה הגוף שלו. אבל אם נוריד לו את כל האור, הוא לא יישאר קיים. ואם נוריד לו את כל הגוף, לא יישאר לו. זה לא שיש לו גם אור וגם גוף. לא, לא. זה גם הגוף שלו וזה גם האור שלו. זה גם נפרדות וגם אחדות. בו זמנית, זה אותו אחד. הרובד הזה של הנפרדות, אתם מבינים לדבר המשל הזה עם האור? כן, כן. אתה אומר, רגע, זה האור שלו? או זה הוא? לא, לא. זה אותו אחד. זה גם האור שלו וגם הוא. זה לא שניים. זה הוא וזה האור שלו. לא, לא. זה אותו אחד. אין לו. הוא לא שום דבר מלבד האור שלו. זה הוא עצמו. מה זה אומר? שאתה אומר, רגע, זה אחדות או נפרדות? זה יש או אין? זה יש או אין? זה יש או אין? רגע. מה זה בדימוי? המהות היא הגוף, היא האין. הלבוש, האור הוא הנפרדות, הוא היש, הוא האור, הוא החיצוני. יש את הפנימי, את המהות, את ההוויה, ויש את האור, את הלבוש. הלבוש הוא הנפרדות, והגוף, הפנימי, המהות היא האחדות. אז אתה מגיע להבנה שאין הבדל יותר בין המהות לבין הצורה. אין הבדל, זה אותו אחד. אתה אומר, מה זאת אומרת זה אותו אחד? איך זה אותו אחד? מה אותו אחד? אתה רוצה להגיד לי שהיד הזאת, שהדבר הזה, הוא המהות של המציאות? שהוא מחיה, מהווה ומקיים את כל המציאות, שהוא חייב להיות קיים תמיד, בכל זמן, בכל מקום, שהוא הסיבה הראשונה, שכל מה שאני יודע על המהות של המציאות, על האחדות שזה נכון לגבי כל צורה וצורה, אבל זה צורה. זה תוצאה של משהו. אני אחדד לכם יותר מזה. אתה אומר, הנה דף, נקרא אותו. זאת אומרת, יש בו שינוי. אבל במהות של המציאות לא יכול להיות שינוי. אבל אני בעיניים שלי רואה שינוי, הנה שינוי. לקחתי את הדף, היה דף, אין דף. הנה, אני משנה אותו, אבל המהות לא יכולה להשתנות. אז איך אתה אומר לי שהדף הזה הוא מהות המציאות? אם הוא מהות המציאות, אז איך אני יכול לשנות אותו? לכן אתה לא מבין. אתה אומר, הנה, אתה אומר, כי מהות המציאות פירושו, הדבר שלו משתנה. והדף הוא כן משתנה. כי שום דבר קיומו לא מחויב. אתה יכול להגיד, יכול להיות עולם איתי, ויכול להיות עולם בלעדיי. אז איך אתה אומר לי שאני מהות המציאות? אני עצמי, לא שאני מחובר למהות, לא שאני גם, לא שיש גם מהות, זה לא שיש...